היום נכיר את גברת נהדרת. גברת נהדרת גרה בבית גדול, מוקף גינה גדולה ונהדרת. האמבטיה שלה עשויה זהב, וכלי האוכל כסף טהור. היא נהדרת ממש, על כל פנים כך היא חשבה. מה רק גברתי? שאל המלצר בנימוס. או, לא, היום רק פטריות בערותר. כרצונך גברתי. לא היה דבר שגברת נהדרת אהבה יותר משאהבה את עצמה. בוקר טוב גברתי, אמר הגנן. בוקר טוב. גבריאל. כן. בוקר טוב גברתי, אמר עוזר הגנן. בוקר טוב. אלי. אלי. בוקר טוב גברתי, האם תרצי את המכונית היום? שאל הנהג. לא היום, יואב. באותו יום, כשתהילה בגינה, ראתה גברת נהדרת דלת קטנה, שמעולם לא ראתה קודם לכן. מעניין מה יש מאחורי הדלת הזו. לפתע פתאום מצאה את עצמה ברחוב, ושם ברחוב צועד לומר קטנטן. בוקר טוב! אך גברת נהדרת הרימה את אפה גבוה, כאילו לא ראתה איש והמשיכה בדרכה. איזה יצור קטן והמוני! גברת נהדרת הגיעה אל תחנת אוטובוס. בתחנה חיכו לאוטובוס מר שמח ומר חלום. שלום, מי את? אני נהדרת. או, ואני שמח. שמח להכיר אותך. וזהו ידידי מר חלום. את מתכוונת לנסוע באוטובוס? אני באוטובוס? לעולם לא. אני מעולם לא נסעתי באוטובוס וגם לא אסע. לא אשב ליד כל מיני אנשים רגילים ופשוטים לעולם. מר שמח לא אמר דבר, וגברת נהדרת המשיכה בדרכה העירה. הרימה את אפה עוד יותר גבוה וחשבה לעצמה. או, כמה אני נהדרת, אני ממש נהדרת. גברת נהדרת הגיעה העירה. היא הסתכלה על עצמה בכל חלון ראווה שראתה בדרכה. נהדרת, נהדרת. אני מוכרחה להודות שאני נראית ממש נהדרת. פתאום משך דבר מה את תשומת ליבה. שם, באמצע חלון הראווה של חנות הכובעים, עמד לו כובע. לא סתם כובע, אלא הכובע היפה ביותר. המוצלח. המפואר. הנעים! הססגוני! הנפלא! הנהדר שראיתם מעולם. גברת נהדרת נכנסה לחנות. מוכרת! מוכרת! היא נופפה בידה והמוכרת מהרה לשרת אותה. בוקר טוב גברתי, אפשר לעזור לך? אני רוצה למדוד את הכובע שבחלון הראווה. את זה גברתי? כן. או, נהדר! אקח אותו. לא צריך להרוס, אחבוש אותו עכשיו. אינך רוצה לדעת קודם כמה זה עולה? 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 אני אף פעם לא שואלת כמה זה עולה. שלחי לי את החשבון לביתי. תודה, גברתי. שלום. גברת נהדרת יצאה מן החנות, הרימה את ידה וקראה. מונית! מונית! קח אותי הביתה. גברת נהדרת רצתה להיכנס לתוך המונית, אך לא יכלה. הכובע החדש היה גדול מדי ולא עבר בדלת המונית. נהג, נהג, אתה חייב לקנות לך מונית גדולה הרבה יותר. עכשיו אני מעדיפה ללכת ברגל. בסדר גמור, גברתי, הליכה נעימה. בעצם מוטב ללכת ברגל, כך יוכלו כולם לראות את הכובע החדש שלי והיכנעו. אבל פתאום זה קרה. החל לרדת גשם. וכשהגשם מתחיל לרדת, אז יורד ממש גשם. וככל שיורד עוד גשם, גברת נהדרת מאוד נרטבת. וככל שגברת נהדרת נרטבת, כך גם הכובע החדש שלה נרטב. איזה מראה עצוב, אינכם חושבים כך?
האוטובוס נסע חזרה מהעיר, וחלף על פני גברת נהדרת הרטובה. מר שמח ומר חלום ישבו בתוכו והסתכלו מבעד לחלום. איזה מראה נהדר! נהדר, נהדר! גברת נהדרת כבר לא נראתה כל כך נהדרת כשהגיעה לביתה. אבל אחרי אמבטיה חמה ואמבט הזהב שלה, וארוחה טובה בכלי הכסף שלה, היא הרגישה טוב יותר. ובאמת אחרי כן, היא ישבה בחורסתה הנהדרת, ובילתה את זמנה ב... מה אתם חושבים עשתה גברת נהדרת ערב שלם? לא, היא לא צפתה בטלוויזיה. נהדר. לא, גם לא קראה בעיתון. נהדר. גם לא בספר. נהדר. היא הביטה על עצמה בראי. או, אני ממש נראית נהדר. נהדר.